איך מתבוססת בדמה. הקדוש ברוך הוא רואה את עם ישראל עם הדם של המילה, עם הדם של הפסח. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. אז צריך להבין למה הקדוש ברוך הוא נתן להם דווקא את המצוות האלה. ועוד צריך להבין, הרי בפסוק כאן כתוב שעם ישראל עשו את המצווה של הברית מילה ואת המצווה של קורבן הפסח ביחד. ככה כתוב במדרש, ככה רש"י מביא, שעם ישראל עשו את המצווה של הברית מילה ואת המצווה של קורבן הפסח באותו זמן. לכן הקדוש ברוך הוא אמר להם, ואומר לך בדמי חיי, שהתערב דם הפסח עם דם המילה. וזה קשה. למה זה קשה? הרי שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל שהם צריכים להקריב קורבן פסח. הקדוש ברוך הוא הכין אותם מראש. הוא אמר להם, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. הקדוש ברוך הוא אמר להם כבר מראש חודש ניסן, אמר להם הקדוש ברוך הוא, תתכוננו, אתם צריכים להקריב קורבן פסח. מתי הם צריכים לעשות ברית מילה? בזמן שהוא אמר להם. למה הם חיכו עד הזמן הזה של הקורבן פסח? הרי הם ידעו שבשביל לאכול מקורבן פסח חייב לעשות ברית מילה. כתוב כל ערל לא יאכל בו. אז למה חיכו עם הברית מילה עד הרגע האחרון? אז רבותיי, תדעו לכם שבשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לגאול את עם ישראל ממצרים, שלח את משה רבנו. משה רבנו בא לפרעה, אמר משה רבנו לפרעה, הקדוש ברוך הוא שלח את עמי ויעבדוני, תשלח את עם ישראל. פרעה התגלגל מצחוק, צחק. מה אתה רוצה משה רבנו? מה אתה רוצה? את עם ישראל? קח אותם, לך תיקח אותם, דבר איתם. אתה חושב שמישהו יבוא איתך? לך, אף אחד לא ישמע לך, אף אחד לא יתייחס אליך. הם נמצאים אצלי 210 שנים, הם בכלל לא יודעים איך קוראים להם, אולי איך קוראים להם יודעים. הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם, לא למדו שום דבר. לך אליהם, תגיד להם בואו נלך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יצחקו עליך. כולם עובדי עבודה זרה. עם ישראל במצרים היו עובדי עבודה זרה. אתה היית בא ואומר להם, הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? מי זה הקדוש ברוך הוא? פרעה צחק על משה רבנו. משה רבנו היה עקשן. משה רבנו אמר לו, טוב תשמע, דרך 3 ימים נלך במדבר, תן לי אותם 3 ימים. רואים את זה הרבה פעמים, שמשה רבנו חוזר על העניין של 3 ימים. 3 ימים, כל פעם הוא חוזר על זה. שגם את זה צריך להבין, למה הוא אומר לו 3 ימים? הרי אחרי שפרעה מקבל מכות, הוא כבר מוכן לשחרר את עם ישראל. אני הייתי באוטובוס, אז היה איזה אבא מאחורי עם הבן שלו, אז הבן שלו עושה לו בעיות. אז אבא אומר לילד, אתה יודע מה למדנו מחג הפסח? אומר לו, מה? שעל ידי מכות אפשר לפתור הרבה בעיות. אז אל תעצבן אותי, אומר. אז בכל אופן, נתן להם מכות, ושפרעה
קורא למשה רבנו, אומר לו, הנה אני מוכן לשלוח אתכם. עוד פעם משה אומר לו 3 ימים. למה אומר לו 3 ימים? תגידו, אנחנו הולכים. ובאמת כתוב שעם ישראל יצאו ממצרים, ויהי בשלח פרעה את העם. אז מה כתוב שם? שאחרי 3 ימים פרעה התחיל לרדוף אחריהם. למה? הוא אומר לו, אנחנו סיכמנו 3 ימים, למה אתם לא חוזרים? אז למה משה רבנו באמת אמר 3 ימים? אז כמו שאמרתי, הוויכוח היה ויכוח גדול בין משה רבנו לפרעה. שמשה רבנו אמר לפרעה, אם אני לוקח את עם ישראל 3 ימים ואני אלמד אותם תורה ויראת שמיים, אני אהרוס לך מה שעשית 210 שנים. יהרוס לך הכל. כל עם ישראל יבוא אחריי. כולם ירצו להיות צדיקים, כולם ירצו לעשות בתורה. ופרעה לא האמין לזה. לא האמין, לא יכול להיות. איך אפשר לקחת עם 10 שנים שרבותי המצרים לא השתלטו רק על עם ישראל, כל העולם. לא היה דבר כזה שעבד יברח ממצרים. לא היה דבר כזה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה, אתה רוצה להציל את עם ישראל ממצרים? אני צריך 2 דברים. אני צריך א', קורבן הפסח, וב', ברית המילה. מה יש בשני הדברים האלה? מה זה 2 הדברים האלה? אז קודם כל אתם יודעים שמצרים היא נקראת ערוות הארץ. ארץ מצרים הייתה ארץ שהיה שם חוסר צניעות. החוסר צניעות זה היה הסבל שלהם. על ידי החוסר צניעות ככה היו שולטים בבני אדם. ובני אדם שכל היום חושבים על דברים של חוסר צניעות, הם אנשים שאתה יכול לשלוט עליהם. אין להם דעת, הם קלי דעת, הם אנשים שהמוסריות שלהם נמוכה מאוד, והם אנשים שבאמת החיים שלהם חיים לא טובים. אז זו הייתה ארץ מצרים. ארץ מצרים הייתה ארץ, ערוות הארץ. כמו שכתוב שהשבטים באו למצרים, אז יוסף אמר להם, את ערוות הארץ באתם לראות. אז כתוב שם שהשבטים הלכו לחפש את יוסף בכל מיני מקומות של חוסר צניעות, אמרו להם הוא שם, אולי לקחו אותו לשם. וכמה סיפורים יש על מצרים, איזה חוסר צניעות הייתה שם. כמו שראינו אצל יוסף הצדיק, שקנה אותו פוטיפר, ופוטיפר הזה, הרשע הזה, שקנה את יוסף, אשתו של פוטיפר, רצתה את יוסף כל כך, ויוסף היה צדיק, לא היה מרים את העיניים, עד שהיא נהייתה חולה. נהייתה חולה. מה קרה? באו שאלו למה היא חולה? אשתו של פוטיפר, היא לא התביישה. היא סיפרה לכל החברות שלה שהיא חולה כי היא רוצה את יוסף. איזה בושה. איך היא מספרת דבר כזה? אם זה היה מקום נורמלי של אנשים נורמליים, לא מספרים דבר כזה, אבל היא לא מתביישת. לא רק שהיא לא מתביישת, עוד היא אומרת לחברות שלה, תבואו כולם, נעשה מסיבה ונביא את יוסף, תראו את יוסף. מה זה זה? זה השם ישמור. היא נשואה, יש לה בעל. מה היא עושה? זה היה ארץ מצרים. וכל החברות שלה באות של אשתו של פוטיפר, ומסתכלות על יוסף, כולם נשואות, מסתכלות על יוסף, הביאה להם לקלף אתרוגים, התחילו לחתוך את הידיים, התחילו לחתוך את הידיים. היצר הרע של האיש הוא חזק יותר משל האישה. של האישה הוא לא אותו דבר.
שם נשים היו חותכות הידיים מרוב שהיו משוגעים. זה ארץ מצרים. אמר פרעה ליוסף, מה אתה רוצה את עם ישראל? הם לא יצאו מפה, הם לא ירצו לצאת. יש פה חוסר צניעות במצרים הכי גרוע בעולם. כמו בטלפונים, כל האייפונים האלה, כל השם ישמור, הכי גרוע בעולם. אז מה אמר? הם לא יצאו. מה אמר הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, תעשו ברית מילה. הברית מילה זה מסמל את העניין של הקדושה. הקדושה של הבית היהודי. שעם ישראל מיוחדים בזה בצורה מיוחדת ביותר. שהקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו ולימד אותנו מה זה בכלל קדושה של בן אדם. מה זה קדושה של נישואים. השמחה הכי גדולה אצלנו, מה השמחה הכי גדולה? חתונה. עושים 7 ימים. איזה שמחה גדולה. למה? מה זה שמחה גדולה? שהחתן אומר לכלה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. חופה וקידושין, קדושה. יש קדושה. זה לא הולך ככה, כמו בעלי חיים. שחתול רואה חתולה והם מביאים חתולים. לא, לא חתולים. רוצים להתחתן, חופה, קידושין, יש כתובה, יש הכל. הכל עובד בצורה של קדושה. זה הברית מילה. עם ישראל היה קשה להם לעשות את הברית מילה. היה קשה להם. והתעכבו. אמר לו המצווה השנייה קורבן פסח. מה זה הקורבן פסח? קורבן פסח אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, משכו, וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. תיקחו כבש קטן ותקשרו אותו למיטה 3 ימים. מה זה? מה, אני קושר כבשים למיטה? ראיתם פעם מישהו בבית יש לו כבש קשור למיטה? מה זה הדבר הזה? אתה קושר אותו למיטה 3 ימים. זה אשתו תזרוק אותו מהבית. מה אתה קושר עם כבש? למרות שאנשים יש להם היום כלבים, חתולים, כל מיני יצורים יש להם בבית. איגואנה, אתם יודעים מה זה איגואנה? איזה לטעה כזאת, אנשים מגדלים בבית. מסכנים, אין מה לעשות. אז מה עם ישראל? תקשרו כבש למיטה. למה? תקחו אותו אחר כך, תשחטו אותו, תשימו את הדם על המשקוף ועל המזוזון. מי שם דם על המשקוף ועל המזוזון? מלכלך. למה לשים את זה? אחר כך תיקחו אותו, תעשו אותו על האש, צלי אש. אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש, יצלו אותו על האש. איך? שלם. ראשו על קרעיו ועל קרבו, ועצם לא תשברו בו. שלם. למה ככה? ואוכלים אותו בסוף. כל צעק. נאכל על הסבה. כמו אפיקומן. אז בשביל מה אנחנו עושים את כל העבודה הקשה הזאת? בשביל לאכול חתיכת כזית? לאכול איזה 30 גרם? בשביל זה עובדים כל כך קשה. אלא רבותיי, העניין של קורבן הפסח היה שעם ישראל לא התייחסו למה אומרים עליי. אדם מושפע ממה שאומרים עליו. הוא מושפע. אם יגידו עליו משהו והוא ככה שומע את זה, אז הוא נרתע. הוא נרתע. אם אישה תלך בצניעות, יגידו לה, את נראית כמו הטליבן. זה מתביישת.
מביישת. אנשים, מה יגידו עלינו? מרגישים, מה יגידו עליי? אם עכשיו אני אלך ואני אשמור את העיניים שלי, לא אסתכל על כל מיני דברים שאסור להסתכל, מה יגידו עליי? שאני בן אדם משונה. לא, אז אני לא רוצה. האדם לפעמים מהבושה הוא יכול להפסיד את עולמו. בא הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אמר, אני רוצה שאתם לא תתביישו לעשות את רצוני, ויגבה ליבו בדרכי השם. במצרים מי היה האלוהים שלהם? הכבש. זה אלוהים. אם אתה רוצה משהו, תלך לכבש, תגיד לו, כבש אני רוצה בית, כבש אני רוצה פרנסה, כבש אני רוצה משוגעים. זה האלוהים, זה מסכן, הוא לא יכול לדאוג לעצמו. הוא לא יכול לדאוג לעצמו, אתה משתחווה לו, מבקש ממנו. זה האלוהים שלהם. עם ישראל, היית אומר לו, מי האלוהים? הכבש. למה הכבש? לא נעים, אני אגיד שזה לא הכבש, צחקו עליי. אני כמו כולם, הכבש. אומר להם הקדוש ברוך הוא, תמשכו את הכבש הזה באמצע הרחוב, שכולם יראו. מה אתה עושה? אני אראה מה אתה עושה. אני רוצה לראות מה אתה עושה עם זה. קושר אותו למיטה, הוא צועק הכבש, צועק, הוא לא רוצה להיות במיטה, הוא רוצה לצאת בחוץ לאכול עשבים. אז המצרי אומר לו, מה זה? מה זה הצעקות האלה? אז היהודי אין לו ברירה, אומר לו, זה הכבש. ככה אתה עושה לכבש, תיזהר. אתה לא בסדר, אתה כופר. פעם היה צפירה, עשו צפירה. אז איזה אחד עבר ברחוב, לא עמד בצפירה. אז ראו אותו כמה, התחילו לצעוק עליו, למה אתה לא עומד בצפירה? אמרו להם, למה? חייב לעמוד בספירה. מה, זה הלכה? כן, זה הלכה. מה נתתי? שומר הלכות. אז הוא אומר לו, אתה כופר, אתה קושר את הכבש למיטה, תתבייש לך. מי שהלך עם הקדוש ברוך הוא לא נרתע. כן, אני כופר, אני קושר את הכבש, אני כופר בכבש, כופר בעבודה זרה. ואז הוא לוקח את הכבש. אז היו כאלה שאמרו טוב, הם עמדו בהתחלה בניסיון, אחר כך ניסיון יותר קשה, לשחוט אותו. לא מסתירים איזה, שמים את הדם על המשקוף, על המזוזות, לא מסתירים, צולים אותו. שאתה עושה על האש, כל השכנים יודעים, כולם מריחים על האש. מה הוא מכין על האש שם? באים להסתכל, רואים כבש שלם, אסור לשבור עצמות. מה אתה עושה? גוואלד. אתה יודע זה גוואלד? ברוך הבא לרב. אז צועקים עליו, מה אתה עושה? אתה צולה את האלוהים, הכבש. אבל מי שלא נרתע ויש לו אמונה חזקה בקדוש ברוך הוא, לא מעניין אותו מה יגידו עליו. אדרבה, היום מי שאומרים עליו שהוא נורמלי הוא משוגע, מי שאומרים שהוא משוגע הוא נורמלי. היום מתהפך הכל, תדעו לכם. לעם ישראל מצווה על ידי הקדוש ברוך הוא להקריב את הקורבן פסח, אבל כתוב במדרש לא כולם עשו מה שמשה רבנו אמר. רבותיי, יש דעות וחמושים עלו בני ישראל
בארץ מצרים, יש אומרים 20%. 20% שאמרו למשה רבנו. מה עם 80%? מתו במכת החושך. יש אומרים, מה זה בחמושים? אחד מ-50. 1 מ-50. כמה זה? 2%. מה עם 98%? מתו. וראיתי שיש אומרים בחמושים 1 מ-500. 0.2. מה עם 99.8? מתו. שמשה רבנו בא מכין את הקורבן פסח. אומרים לו, משה רבנו, כנראה שפרעה ניצח אותך. מה? אומרים לו, לא לקחו קורבן פסח, התביישו מהמצרים. מה יגידו המצרים? מה יגידו המצרים? מה יגידו עליך? לפעמים אני הולך עם הטלפון הזה, אז אמרו לי, מה זה הדבר הזה? זה הטלפון של האדם הקדמון במערון. הלוואי שאני כמו האדם. אנחנו הלוואי. היה 2 אנשים במטוס, זקנים. אחד הנכד שלו, כל היום לידו, סבא מה אתה צריך? סבא מה אתה רוצה? כל היום. כל הרגע מה אתה מכבד אותו. השני, הוא אומר, הזקן אומר לנכד, עזוב אותי כבר, סבא תעזוב אותי, תרד ממני כבר. בטלפון הוא מדפדף כל היום. אז שאל הזקן, זה המסכן הזה שלא מתייחס אליו, לזקן השני, תגיד לי, למה הנכד שלי לא מתייחס אליי, והנכד שלך מתייחס אליך? תסביר לי, יש לך הסבר? עכשיו מה התחיל להסביר לו? שים אותו בתלמוד תורה, הוא לא יבין, תסביר לו הסבר קצר ולעניין. אמר לו, תשמע, אנחנו מלמדים את הילדים שהאדם איפה הוא בא? מהקדוש ברוך הוא. האדם הראשון, קדוש ברוך הוא. כמה שהאדם יותר זקן, יותר קרוב למי? לקדוש ברוך הוא. אני יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, הנכד שלי מכבד אותי. אתם מלמדים שהאדם בא מאיפה? מהקוף. אתה יותר קרוב לקוף, אז הנכד שלך לא מכבד אותך. גם הם דומים יותר לקוף, לרוב המקרים. אז אם כן רבותיי, משה רבנו רואה שעם ישראל מתבייש, צוחקים עליהם. לא צריך להתבייש, צריך להגיד את הדברים בלי להתבייש. זה הטלפון שלי, יש בו רק שיחות, גם זה מנותק בזמן של עובדים, זה מנותק, וזהו. שלום על ישראל. זה גאווה, לא להתבייש, זה גאווה. מי שיש לו טלפון כשר, הוא צריך שיש לו כרטיס כניסה לגן עדן. כן, הטלפון השני, אני לא רוצה להגיד לכם לאיפה זה כרטיס כניסה. זה כרטיס יציאה. אז זה רבותיי, משה רבנו בא להקריב את הקורבן, והוא רואה בקושי כמשפחה, חברים, שבט לוי. והתחיל לבכות, בוכה, אומר ריבונו של עולם, כל הניסים, כל הנפלאות, בסוף מה? מה אני אצא עם המשפחה שלי, עם החברים שלי, זהו? התחיל לבכות. בא הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אומר לו משה רבנו, אל תדאג, קיבלתי את הדמעות שלך, שערי דמעה לא לנעד. מה קרה? אומר המדרש, ירד ריח של גן עדן לקורבן פסח של משה רבנו, ריח של גן עדן. כולם מריחים, מה זה? מה זה הריח הזה? כולם רצים, מגיעים למשה רבנו, דופקים בדלת, מה אתם רוצים? תן לנו קצת, רק קצת, לטעום. אמר אי אפשר, כל ערל לא יאכל בו, לא עשיתם ברית מילה, התביישתם מהשכנים, מה יגידו עליי? התביישתם? אתם לא תקבלו, לא, אנחנו מוכנים. ואז עשו ברית מילה באותו היום, לכן כתוב, האומר לך בדמי חיי,
ואומר לך בדמייך יתערב הדם של הברית עם הדם של הפסח. מאותם אלה שלא רצו לצאת, בסוף הסכימו. רבותיי, כמה יש כאלה מסכנים שהם מתביישים מה יגידו, כמה יש כאלה מסכנים שכל היום עסוקים בחוסר צניעות, בשטויות שיש היום, כמה יש כאלה מסכנים, מי ילמד אותם? מי יסביר להם? אנחנו עכשיו קוראים פרקי אבות, ברשות הרב, כמה זמן נשאר? עוד כמה דקות, חילה. אנחנו קוראים בפרקי אבות, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. איך יכול להיות? כולם עבדים, רק מי שעוסק בתורה הוא בן חורין, איך יכול להיות? רבותיי, תדעו לכם, יש רמב"ם, הרמב"ם בהלכות גירושין, אומר הרמב"ם, אם בית הדין קראו שהאדם צריך לגרש את אשתו והוא לא מוכן לגרש אותה, מה הדין? מלקים אותו עד שאומר רוצה אני, מלקים אותו. שואל הרמב"ם, איך אתה יכול להלקות בן אדם ולהוציא ממנו גט? הרי צריך שיהיה מרצונו, צריך שיהיה מדעתו, איך אתה מלכה אותו? אומר הרמב"ם, בדרך כלל הרמב"ם הוא לא אומר מוסר, הוא אומר הלכות. שם הרמב"ם כותב לנו מוסר גדול. אומר הרמב"ם, אם אני בא ליהודי ואני אומר לו שהוא צריך לעשות מצווה מסוימת והוא לא רוצה לעשות, זה לא שהוא לא רוצה לעשות, היצר הרע שלו לא רוצה לעשות, הוא רוצה לעשות רצון השם. כל יהודי ויהודי, הרצון הפנימי האמיתי שלו לעשות רצון השם יתברך בשלמות, היצר הרע לא נותן לו. מה עושים? מלקים אותו, לא אותו, את היצר הרע. מה הוא אומר? רוצה אני. מי זה רוצה אני? זהו בן. זה הרצון שלו. אם אדם עכשיו בא להתפלל, הוא רוצה להתפלל. זה שלא בא להתפלל, הוא גם רוצה, אבל הוא עבד של היצר הרע. אם אדם עכשיו שומר שבת, הוא רוצה לשמור שבת, הוא עבר על כל ההלכות, הוא עושה את כל השמירת שבת כהלכתה. מה הוא עושה? את הרצון שלו האמיתי. ההוא שלא למד הלכות, הוא עבד מסכן. למה? הוא רוצה לשמור שבת, אבל הוא לא יכול. הוא עבד של היצר הרע. זה שמתנהג בצניעות, שומר את העיניים שלו, הוא עושה את הרצון שלו, כי הוא רוצה לשמור על הצניעות שלו. זה שהולך כל היום מסתכל ככה כל היום, זה הוא מסכן, הוא עבד. אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. רק מי שעוסק בתורה יודע מה הוא רוצה, כי הוא רוצה לעשות רק רצון השם. אין רצון אחר בעולם. תדעו לכם רבותיי, שאתה בא ליהודים ללמד אותו תורה, אתה מציל אותו מעצמו. בפרט בדור הזה שהחושך יכסה ארץ. כמה רבותיי, אתם יש לכם בידיים שלכם את הכוח, אתם בני התורה, אתם יכולים להעביר את התורה לעם שבשדות. חייבים. אם לא, מי ילמד אותם? מי ילמד אותם? מי יגיד להם? סקנים. איפה הם ילמדו תורה? כל העיתונים, כל התשקורת, כל השקר הזה, סקנים, הם מושפעים משטויות. רק אתם הבני תורה, לומדים תורה, שתולים בבית השם, בחצרות אלוהינו יפריחו. שאתה בא לעם ישראל ללמד אותם תורה. אני פעם אמרתי באיזה שיעור, שרבנו בחיי כותב, בחובת הלבבות, שילד קטן צריך לשמוע עליו, שיהיה תמים, שלא יראה יותר מדי דברים קיצוניים, של אלימות, של חוסר צניעות, זה לא טוב. אחרי שהוא יגדל, אז הוא יוכל לקבל את זה. אבל אם שהוא יהיה קטן, הוא יראה דברים קיצוניים, זה יכול לגרום לו לבעיות נפשיות. אז מישהו באמצע השיעור אמר לי, הרב, זה לא נכון מה שאתה אומר. אמרתי, מה קרה? אולי התבלבלתי? למה זה לא נכון? אמרתי לו, אני קראתי הפוך, שצריך לתת לילדים לראות הכל, לא להסתיר מהם כלום. איפה קראת את זה? אמר לי, בעיתון.
אמרתי לו, תגיד לי, אמרתי לו, תגיד, האמת, זה שכותב בעיתון, אתה מכיר אותו? אומר לי לא. מה דעתך עליו? שקרן, רמאי. אז מה אתה אומר לי שאני לא צודק? תראו איזה מסכנים, איך הם עבדים. הם יודעים שהם משקרים אותם, הם יודעים שהם מרמים אותם, ומאמינים להם יותר מרבנו בחיי, בחובת הלבבות. זה עבד. מישהו בן חורין, זורק את הכל לפח, לא מעניין מה שהם אומרים, לא מקשיב, אפילו לא מגיע אליו. עושה רצון השם. לכן רבותיי, זה חובתנו. אנחנו זה חובה, זה לא רק רשות, זה חובה. ויגבה ליבו בדרכי השם. שתי נקודות כמו שאמרנו. הקדושה והעניין הזה שאדם עושה רצון השם, לא עושה חשבון למה יגידו. ואומר לך בדמי חיי. ואומר לך בדמי חיי רצון, שבעזרת השם כולכם תצליחו בתורה ותעלו מעלה מעלה במעלות התורה והעירה והמידות הטובות, ותברכו בכל הברכות כולם, אמן כן יהי רצון. פעמיים כבוד הרב הגדול, הגאון הרב יצחק לוי, בא לשתף איתנו ביום הזה, ואנחנו מודים, ואנחנו רוצים להגיד תודה רבה להרב, שאתה עושה כל מאמצים להגיע לכאן, לחזק את בני התורה של קהילת בני מנשה. תודה רבה. מכבד את הרב. ברשות הרב גמליאל, ששמו וחייהו, הרב דוד, כל הקהל הקדוש, הגדולים עם הקטנים, יוסף השם עליכם. הבחורים והמבוגרים, כולם, כל אחד ואחד. אני אומר ברשותכם דבר בעניין הלכה, ואחר כך נגיד גם דברי מוסר קצת. ראשית, אנחנו היום בימי ספירת העומר. אנחנו יודעים שהתורה אומרת לנו, ספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, 7 שבתות תמימות תהיינה. מה זה תמימות רבותיי? היום מישהו פטי, נאיבי, אומרים עליו הוא תמים, נכון? זה תמים זה. אז מה זה כבש תמים, כבש נאיבי, כבש פטי, כבש תמים בן שנתו. מה אתם אומרים? מה זה תמים, תמימות? שלם. כבש תמים, כבש שלם. 7 שבתות תמימות, מה זה? 7 שבתות שלמות. מה זאת אומרת שלמות? אסור לחסר אחד מימי הספירה. צריך לספור את כל ימי העומר. עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם בשבועותיכם. ביום ה-50 זה חג השבועות. חג השבועות לא כתוב התאריך שלו בתורה. כל החגים כתוב התאריך שלהם בתורה. ב-15 לחודש השביעי זה חג הסוכות. ב-15 לחודש הראשון זה חג הפסח. אבל חג השבועות לא כתוב התאריך שלו. התורה אומרת תספור, ביום ה-50 מה שיוצא לך איזה תאריך שיהיה, תעשה חג. אנחנו יוצא לנו קבוע ו' בסיוון, אבל אם היה היום יש לנו חודש מלא וחודש חסר, ניסן תמיד מלא, ואייר תמיד חסר, תמיד יוצא ו' בסיוון, חג השבועות. אבל כשהיו מקדשים את החודש על פי הראייה, יכול להיות שהיה ה' בסיוון, אם היה היום 2 החודשים מלאים, או הפוך, היה יוצא ז' בסיוון עם החודשים חסרים. זאת אומרת, התורה לא קבעה תאריך, כמו כל החגים. כל החגים יש את התאריך שהוא הזמן המקודש, כמו שהרב עכשיו דיבר בעניין יציאת מצרים, שהיה הערה מיוחדת בזמן יציאת מצרים, שעם ישראל כולם עשו ברית מילה וקורבן פסח, ככה כל שנה ושנה יש את אותה הערה בתאריך הזה. לחג השבועות לא התאריך מקודש, אלא אנחנו צריכים לקדש אותו בעצמנו. ספרתם לכם מחרת השבת. תתחיל לספור ממחרת הפסח, 50 יום, ביום ה-50 זה מתן תורה. זה מלמד אותנו שחג השבועות, שזה מתן תורה, לא יכול לבוא בלי הכנה. צריך להתכונן אליו.
צריך לספור. הספירה זה מעורר אותך לחשוב, אני עכשיו צועד לכיוון מתן תורה, עוד יום ועוד יום ועוד יום, וזה התורה אומרת, 7 שבתות תמימות תהיינה. בשלמות אסור לפספס יום אחד, חסר יום אחד, אתה בבעיה. מה הדין באמת אם אדם פספס יום אחד? ספר. כמה אנחנו ספרנו היום? 12, נכון? אדם שכח, לא התפלל אתמול בציבור. אתם יודעים, את האדם שמתפלל ביחיד ערבית, מי שרוצה לשכוח את העומר, אז זה סגולה, שיתפלל ערבית ביחיד, הוא ישכח את העומר. כי ספירת העומר לא מופיעה בתוך הסידור, בתוך תפילת הערבית, זה מופיע אחר כך. אז הוא מסיים את הערבית, שוכח. אדם שמתפלל בציבור, גם אם השליח קרא ששכח, כולם צעקו לו, עומר, לפעמים מחכים שישכח, שיעירו לו, עומר, מעירים לו. אז לכן, ספירת העומר בציבור, אדם לא שוכח. אבל אם קרא, לפעמים אדם היה לו אונס, התפלל ערבית ביחיד, ושכח לספור את העומר. בא למחרת, והנה החזן סופר, היום 13 יום לעומר. אומר 13. פעם אחרונה שספרתי היה 11. איך הוא קפץ ל-13? הוא שואל את זה שלידו. לא 12 היום? אומר לו, לא, אתה שכחת לספור 12. היום 13. אז מה הדין שלו אותו אחד שדילג יום אחד? התורה אומרת 7 שבתות תמימות תהיינה. מה הדין? יכול להמשיך לספור או לא יכול להמשיך לספור? מה אתם אומרים? הוא אומר פה בלי ברכה. יפה מאוד. למה בלי ברכה? הוא פספס אחד. עכשיו אני שואל אותך, איך קוראים לך? גלעד. כשהוא ימשיך לספור מכאן ולהבא, הוא יקיים מצווה או לא? זה שימשיך לספור מכאן ולהבא, הוא פספס יום אחד, וימשיך לספור מכאן ולהבא, יקיים מצווה עם מה שהוא סופר או לא? הוא חייב. אז הוא קיים מצווה, שיברך עליה גם כן. אם הוא לא מקיים מצווה, שלא יספור בכלל. מה זה תספור? בלי ברכה. מה אתם אומרים? מי יודע לענות? תעזור לגלעד. אתם לא רוצים לענות, אז אני אגיד מה שאתם חושבים. תשמעו, יש בזה מחלוקת בדברי הראשונים. יש ספר נקרא בעל הלכות גדולות. זה היה הספר הראשון שהודפס אחרי התלמוד בבלי. זה אחד מהגאונים, לא ידוע בדיוק השם שלו, אבל אחד מהגאונים לפני 1000 שנה. והוא חידש את הדבר הזה. תורה אמרה 7 שבתות תמימות תהיינה. חייב שלמות, רצף. אם חסר יום אחד, כל הספירה לא שווה כלום, ככה לפי שיטתו. לפי בהלכות גדולות, אם היה יושב פה הרב, נשאר אותו כבוד הרב, אני לא ספרתי 12, מה אני אעשה מכאן ולהבא? ומכאן ולהבא תספור בכלל, תבוא שנה הבאה תתחיל לספור. השנה הלך, ככה סובב בהלכות גדולות. אבל התוספות במנחות סמ"ו כותבים לא ייתכן להגיד דבר כזה. איך יכול להיות? חולקים עליו, מחלוקת. אומרים לא יכול להיות. מה, לא ספר יום אחד? אדם לא הניח תפילין אתמול. בא, למה אתה לא מניח תפילין? אומר לא, אתמול לא הנחתי, אז אני אתחיל שבוע הבא להתחיל להניח בחזרה. מה זה הדבר הזה? לא הנחת אתמול, תניח היום. מה זה שייך? ברוך אדוני יום יום תעמוס לנו לשועתנו סלע. פספסת יום אחד, לא צריך לחזור על הטעות פעמיים. אז לכן התוספות דוחים את דבריו מכל וכל. מה זה, מצווה אחת שיש בה 50 חלקים? אם ככה, למה אתה מברך כל יום? תברך פעם אחת. פעם שמענו יש מצווה אחת שיש עליה 50 ברכות, איך יכול להיות? משמע כל יום זה מצווה בפני עצמה. אבל בהלכות גדולות סובר נכון, כל יום מצווה, בסדר. אבל יש תנאי, שהמצווה הזאת תתקיים, חייב הרצף. אם לא עשית הרצף, יום אחד חסר, הפסדת את המצווה של ספירת העומר השנה. התוספות חולקים עליו. לפי התוספות מה אמרנו? כל יום מצווה בפני עצמה. אם היו יושבים פה תוספות, אני שואל אותם כבוד הרבנים, בעלי התוספות, אני לא ספרתי אתמול, מה עושים היום? לא קרה כלום. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. עכשיו אתה תתחיל, תמשיך מלהבא, תמשיך לספור, תברך, הכל בסדר. אז שימו לב, לפי בהלכות גדולות, אומרת תספור בכלל. לפי התוספות, תספור עם ברכה. מחלוקת. אז מה אנחנו נעשה? אם אנחנו לא נספור בכלל, לפי התוספות אוי ואבוי, לא ספרנו את העומר, חבל, כל יום אתה מפסיד מצווה. ואם נסמוך עליהם, נספור ונברך,
לפי ברכות גדולות אוי ואבוי, אתה מברך ברכה לבטלה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לא יודעים להכריע במחלוקת הזאת. מי אנחנו שניכנס בין הערים ונכריע ביניהם? אז לכן פוסק מרן השולחן ערוך, עשה פשרה. אומר תספור, אבל בלי ברכה. ישאל אותך בעל ברכות גדולות, למה אתה סופר? אומר, מה אכפת לך? מפריע לך שאני סופר? אני עושה עבירה? לפי ברכות גדולות הפסדתי את המצווה, אבל אני עושה עבירה שאני סופר? לא עושה עבירה, אז אני סופר. ישאל אותי התוספות, למה אתה לא מברך? אומר, כבוד הרב, אתה צודק, אני מפחד מהלכות גדולות. הוא אומר לו לברך, אני מפחד, ספק ברכות, להקל. אז בשביל מה אתה סופר? לפחות אני ארוויח את הספירה. יש לנו כלל, ברכות לא מעכבות את המצוות. מה זאת אומרת? בן אדם עשה מצווה, והוא לא ברך. נגיד למשל, בראש השנה יש מצווה לתקוע בשופר. תקע, שכח לברך. בשמיים הרשימו לו, קיים מצוות שופר או לא קיים? קיים. קרא את המגילה, לא ברך. בשמיים הרשימו לו, קרא את המגילה או לא? קרא. הניח תפילין, לא ברך. מה הרשימו לו בשמיים? הניח או לא הניח? הניח. אבל הברכה הפסיד. סתם ככה, אסור להפסיד את הברכה. אבל, ברכה זה שווה הרבה. גם ברכה היא גם כן עושה את המצווה יותר חשובה. אבל אם יש לי ספק על המצווה הזאת, ספק ברכות, להקל. ספק ספירת העומר, לא צריך להגיד להקל. למה? מה אכפת לי לספור? אבל ברכה, אם אני מברך ברכה לבטלה, אוי ואבוי. מה כתוב? בעשרת הדיברות. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. תשמעו איזה ביטוי חריף. אין אזהרה כזאת עוד בשום מצווה בתורה. כי לא ינקה השם. הקדוש ברוך הוא לא מוחל, לא מוותר על זה שאדם נשא את שמו לשווא. הגמרא מסכת שבועות אומרת, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר את הפסוק הזה, כל העולם הזה היה צונמי, רעידת אדמה, בכל העולם, כל כדור הארץ הזדעזע. הזדעזע היה משהו, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר את המשפט הזה. יש הסבר יפה, פירוש יפה של האדמו"ר מוויז'ניץ, הוא אומר, למה נאמר כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא? יש עבירות אולי יותר חמורות, כמו חילול שבת, כמו אכילת נבלות טרפות, כמו דברים חמורים, שלא כתוב בדבר הזה. למה ככה כתוב? אז הוא מסביר דבר יפה, אומר, אדם שעושה עבירה, בשמיים למעלה רושמים לו, פלוני עשה עבירה. אברהם נגיד נקרא לו, דוגמה, בר מינן אכל חזיר. אז כותבים אברהם אכל חזיר. שמעון חילל שבת, כותבים שמעון חילל שבת. עכשיו, כשהוא חזר בתשובה, מה עושים? יש למעלה טיפקס. יודעים מה זה טיפקס? מוחק. יש להם מחק מיוחד, מוחק. עשה בתשובה, גמרנו. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. יש הקדוש ברוך הוא מחק מיוחד, הוא מנקה את העבירה. עכשיו, אם בן אדם הוציא שם שמיים לבטלה, מה רושמים בשמיים? ראובן הוציא שם השם, וכותבים שם השם. כותבים שמה השם השם. שם השם לבטלה. עכשיו, שהוא חוזר בתשובה, אפשר למחוק את זה? מותר למחוק שם השם? אסור, זה נשאר ככה. הוא אומר, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. למה? כי לא ינקה השם, יש את זה אחר כך, את אשר יישא את שמו לשווא. ואז זה נשאר ככה לדיראון העולם, אפשר לא יגיע לשמיים, וכתוב פה, הוצא את השם שנה לבטלה. לכן, הפוסקים מאוד החמירו גם כן, בעניין הזה, כל שיש לנו ספק, ספק ברכות, להקל. אז אדם פספס יום אחד, בא למחרת, אומרים לו, מכאן ולהבא, תמשיך לספור עם ברכה או בלי ברכה. מה אמרנו? למה רגיל עדונה לי? בלי ברכה, כל הכבוד. אבל אנחנו נוהגים, בכל רוב תפוצות ישראל נוהגים את זה, אחרי תפילת שחרית בבוקר, אומרים, היום 12 יום לעומר שם שבוע אחד ו5 ימים. למה אומרים את זה בבוקר? אם אדם שכח בלילה, ולא ספר, לא בלילה ולא ביום, ממשיך מכאן ולהבא, סופר בלי ברכה. אבל מה הדין אם הוא ספר ביום? מכאן ולהבא, ממשיך לספור בברכה או בלי ברכה? עם ברכה. עכשיו אני שואל אתכם, הספירה של הבוקר היא עוזרת או לא עוזרת? תשמעו, אם אתם לא עונים לי, אני אלך. הספירה של הבוקר עוזרת או לא עוזרת? כל הכבוד, משמוע, כל הכבוד.
עכשיו אני שואל אתכם שאלה, שימו לב טוב, אל תענו מהר, תחשבו לפני זה. אם אדם לא ספר בלילה, והוא בא בבוקר לרב גמליאל, אומר לו כבוד הרב, אני לא ספרתי בלילה. אם ספר בלילה, ודאי לא יברך בבוקר. אז ספרת כבר. אבל אם הוא לא ספר בלילה, הוא בא בבוקר לרב, כבוד הרב, אני לא ספרתי בלילה. אני יברך עכשיו על הספירה בבוקר, או לא יברך? מה יגיד לו הרב? לא יברך. לא יברך. אני רואה שעליתם מהר למרות שהזהרתי אתכם. אין בעיה. אבל אני שואל אתכם שאלה. הספירה של הבוקר היא עוזרת, אמרנו, נכון? הוא מקיים מצווה שהוא ספר? מקיים או לא מקיים? אז למה לא יברך? מה הספק? עוד הפעם. אם תגיד שהספירה של היום היא עוזרת, והנה עובדה שמכאן ולהבא הוא ממשיך לספור בברכה, זה שלא ספר בלילה וספר ביום, מכאן ולהבא ממשיך לספור עם ברכה או בלי ברכה? עם ברכה. אז הספירה של היום הוא קיים מצווה או לא? קיים מצווה. אז למה לא יברך? ואם תגיד שאי אפשר לברך כי אי אפשר לקיים מצוות ספירת העומר ביום, אז איך היא עוזרת לו? הספירה של היום נחשבת מצווה או לא נחשבת? אם היא נחשבת, שיברך. אם היא לא נחשבת, שלא יועיל לו גם כן לאבא. מישהו יודע לענות על השאלה הזאת? כל הכבוד שאתם לא עונים, כי אני ביקשתי לא לענות מהר. מצוין. אז מה התשובה לשאלה הזאת, רבותיי? ובכן, יש מחלוקת אם הספירה של היום נחשבת ספירה או לא נחשבת ספירה. זה מחלוקת. עכשיו, כיוון שיש מחלוקת אם הספירה של היום נחשבת ספירה או לא, אז בן אדם שלא ספר בלילה, הוא בא בבוקר לרב, אני יכול לברך על הספירה או לא? מה יגיד לו הרב? יברך או לא? לא, על הספירה של היום אמרנו יש מחלוקת אם נחשבת מצווה. וכשיש מחלוקת, מה על הכלל? ספק ברכות. אז יברך או לא יברך? לא יברך. יברך או לא? ספק ברכות להקל זה אומר לברך או לא לברך? לא לברך. אז עוד הפעם, ואדם לא ספר בלילה, והוא בא ביום. כבוד הרב, אני אברך על הספירה עכשיו או לא? מה יגיד לו הרב? לא. מה כן? לא ספר בלילה. הספירה ביום היא מועילה לכל הדעות? מה אתה אומר? לא. לפי התוספות, הספירה הזאת לא נחשבת כלום. אם הוא יברך, מה הוא עושה לפי התוספות? ברכה לבטלה. למה? כי יש אומרים שהספירה של היום לא נחשבת. אז יברך או לא יברך על הספירה ביום? יפה מאוד. עכשיו, שימו לב טוב, כשהוא בא למחרת בלילה, כן? והוא שואל, אני בלילה קודם לא ספרתי, בבוקר ספרתי, האם אני אברך על הספירה מכאן ולהבא או לא? למה כן? מי אמר? מי אמר ספקסקה? איך קוראים לך? ליאור? גדעון. שמעתם? כל הכבוד. איפה אתה לומד גדעון? בכולל, ראיתם? תמיד חכם. מי שלומד בכולל נהיה תמיד חכם. כל הכבוד גדעון. אומר לך גדעון, אני ארחיב את דבריו. הוא אומר נכון, בבוקר הוא לא יכול לברך. למה הוא לא יכול לברך? כי יש מחלוקת. ספק ברכות, להקל. אבל על הספירה שלמחרת בלילה, יש כבר ספק ספקה. מה זה ספק ספקה? זה לא ספק אחד, יש פה שני צדדים להקל שיכול לברך. בבוקר יש צד אחד. אולי זה ספירה, אולי לא ספירה. אם זה ספירה, אז זה ברכה בסדר. אם לא ספירה, ברכה לבטלה. 50% שזה ברכה לבטלה. 50% לא מברכים. אבל כשהוא מגיע למחרת בלילה, אחרי שהוא ספר ביום, יש כבר שני צדדים. מ-75% שיכול לברך. למה? 50% אולי כמו התוספות, אולי כמו הלכות גדולות. זוכרים מה המחלוקת ביניהם? האם כל יום זה מצווה בפני עצמה, או שחייב שיהיה תמימות. אז 50% אפשר לברך, 50% אי אפשר לברך. אבל גם בתוך ה-50% הזה, גם אם תאמר שזה הכל נחשב מצווה אחת, צריך תמימות, טוב, אני ספרתי ביום. אולי הספירה ביום, אולי, היא מועילה. אז זה כבר נקרא ספק ספקה. היא ספק ספקה, אתה כבר יכול לברך. וכדאי לנו לסמוך על ספק ספקה, להרוויח מצוות ספירת העומר בברכה. לכן הוא הדין גם כן, שימו לב טוב,
עוד שאלה. מה הדין, שימו לב טוב לשאלה הבאה, מה הדין? אחד יתפלל ערבית ביחיד, ולמחרת הוא בא להתפלל בציבור, ולפני ספירת העומר הוא מנסה להיזכר, אתמול אני ספרתי את העומר או לא? ספרתי, לא ספרתי, איך התפלל, איפה התפללתי ערבית? מנסה להיזכר בכולל, בבית כנסת, עם פיג'מה בכלל התפללתי ערבית, לפני שהלכתי לישון הזכרתי שלא התפללתי ערבית, ברגע האחרון התפללתי, אני לא זוכר, ספרתי את העומר או לא? מה הדין עכשיו? הוא בא לרב ושואל אותו. אם היה אומר לו, כבוד הרב, אתמול לא ספרתי את העומר, מה היה אומר לו הרב? מכאן ולהבא, תספור בלי ברכה. אבל הוא לא יודע אם הוא ספר, אולי הוא ספר, אולי הוא לא ספר. אז שוב, יש לנו ספק ספקה, אולי ספרת. ואם תגיד שלא ספרת, אולי כל יום, זה מצווה בפני עצמה. אז רק כשיש ספק אחד, לא סומכים על זה. אבל אם יש עוד ספק, עוד סיבה, סמוך על זה אנחנו יכולים לברך. עכשיו רק רבותיי, תראו, זה דוגמה להראות לנו כמה חשיבות של ספירת העומר. למה? כי התורה אומרת 7 שבתות תמימות תהיינה. ולמה חשוב התמימות הזה? הכנה לקראת מתן תורה. מה זה הכנה הזאת? אם לא הכנה, אתה לא קבל את התורה. גם כשעם ישראל יצאו ממצרים, כל יום הם ידעו שבעוד 50 יום יקבלו את התורה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. מה זה תעבדון? יש נון מיותרת, למד אותך ביום ה-50 תקבלו את התורה. זה כל יום היו מחכים, עבר יום אחד, עבר עוד יום, עבר עוד יום, עד שברוך השם הגיע יום ה-50 קיבלו את התורה. מאז נקבע לדורות חג השבועות שיורד בו אותה הערה של מתן תורה, זה רק על ידי הכנה. למה חשוב ההכנה? התורה בלשון רבותינו נקראת קלה. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אל תקרא מורשה אלא מאורסה. לכן הקדוש ברוך הוא שנתן תורה לעם ישראל כפה הר כגיגית, לקח את הר סיני, עשה אותו כמו, הפך אותו עליהם, אמר אם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו שם תהיה קבורתכם. עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, נכון? פעם שמעת דבר כזה, בן אדם אמרו לו אתה רוצה לקבל מתנה, אומר כן, מתיזהר, אם לא תיקח את המתנה אני הורג אותך. אני אמרתי כן, למה אתה מאיים? מה קרה? למה אתה כועס? הקדוש ברוך הוא אומר להם אתם רוצים את התורה, נעשה ונשמע. מיד כופה עליהם הר כגיגית, מה קרה? מה זה? יש לזה כמה ביאורים, אבל אחד הביאורים הקדוש ברוך הוא עשה להם כמו חופה. אמר להם רבותיי, לא תחשבו, סתם תקבלו את התורה, אתם יכולים להחזיר אותה אחר כך. לא, והרסתיך לי לעולם. אתם עכשיו הולכים בקשר של נישואין, זה לא, אי אפשר, אין דרך חזרה. העולמית, לכן עשה להם הר כגיגית כמו חופה. אז החג השבועות זה כמו חתונה, ואם יש חתונה, אז יש חתן וכלה. מי זאת הכלה אמרנו? זה התורה, אז מי החתן? החתן זה עם ישראל, זה אנחנו. עכשיו אם יש חתונה בשבועות, אז יש אירוסין לפני החתונה, נכון? מתי האירוסין? זה בחג הפסח. חג הפסח זה אירוסין, וחג השבועות זה החתונה. אז עכשיו, בין פסח לשבועות, זאת התקופה שבין האירוסין לחתונה. בדרך כלל, בין האירוסין לחתונה, מה עושה החתן? שולח איזה מתנה לכלה, נכון? שולח לה איזה מכתב, איזה פרחים, איזה טלפון, איזה שוקולד, איזה תכשיט, איזה שעון, איזה ספר, משהו. אבל תאר לך, חתן שעשה אירוסין, ומאותו רגע נעלם. לא מתקשר, לא דורש בשלומה, לא מכתב, לא מתנה, וגם כשהיא מתקשרת אליו, המנוי אינו זמין. נעלם. עכשיו הוא אומר, אני אבוא לחתונה, מה אתם אומרים? הוא יבוא לחופה, ימצא את עצמו לבד. הכלה לא תבוא, היא תברח. איזה חתן זה? לפני החתונה הוא לא חושב עליה. מה יהיה אחרי החתונה? אף אחד לא ימצא אותו בכלל. לכן, בשביל שהכלה יהיה לה חשק לבוא לחתונה, חייב לשלוח לה משהו, להתעניין בה, לדרוש בשלומה. כך אותו הדבר, אם אנחנו רוצים לזכות לקבל את התורה בחג השבועות, במהלך הימים האלה, מפסח עד שבועות, צריך לעשות הכנה.
וההכנה הזאת, על ידי שאנחנו דורשים בשלומה של הכלה. זאת הכלה, זאת התורה. מה זה לדרוש בשלומה? כל אחד ישתדל להוסיף עוד קצת בלימוד התורה. למרות שאתם, ברוך השם, כולכם זכיתם. יושבים, לומדים, חלק בישיבות, חלק בכולל, חלק בשיעורי תורה, אבל תמיד אפשר להוסיף עוד קצת. להראות לכלה שאנחנו חושבים עליה, שאנחנו רוצים בקרבתה, להראות את התורה הקדושה, שאנחנו רוצים אותה. על התורה נאמר, כך אומר שלמה המלך, אוהביי אני אהב, ומשחריי ימצאוני. אומרת התורה לא סתם, תורה זה לא חוכמה רגילה. חוכמה רגילה זה תלוי ב-IQ שלך. כמה שאתה חכם יותר גדול, אתה יכול להגיע יותר רחוק, במתמטיקה, בפיזיקה, בחוכמות אחרות. אבל בתורה הקדושה זה משהו אחר. יכול להיות אחד עם ראש בטטה, לא מבין כלום. אבל אם הוא יאהב את התורה וירדוף אחריה, הוא יעבור את כולם. ויכול להיות אחד עילוי, מה זה חריף, פיקח, ולא לומד כלום. ולא נשאר לו כלום מהתורה. למה? הוא בורח מהתורה, היא בורחת ממנו, לא נשאר כלום. זאת אומרת, תורה זה משהו מיוחד. כל אחד מעם ישראל יש לו חלק בתורה. כל אחד יכול להיות גדול הדור בתורה. רק תלוי כמה אתה דורש אותה, כמה אתה מבקש אותה, כמה אתה דורש בשלומה. ובפרט בימים האלה, זה הזמן. שאדם לומד, ואז פתאום הקדוש ברוך הוא פותח לו מעיינות התורה, פותח לו את החוכמה שלו. תראו, התורה הקדושה, לפעמים לא תמיד אדם זוכה להכיר בערך התורה. כשאדם לומד, פתאום מרגיש איזה מתיקות יש בתורה. התורה נאמר עליה, דוד המלך אומר, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. פעם שמעתי ממרן, רבנו עובדיה יוסף זכותו תגן עלינו, הוא אמר, למה דוד המלך ממשיל את התורה הקדושה מצד אחד לזהב, מצד שני לדבש? באותו פסוק, מה שייך זהב לדבש? זה אותו צבע, אבל מה חוץ מזה? אז הוא אומר דבר כזה, הזהב יש בו מעלה וחיסרון, הדבש יש בו מעלה וחיסרון. מה? הדבש יש בו מעלה. נגיד, קח אדם רעב, צמא, עייף, חלש, תן לו כפית דבש, שם את זה בפה, מיד מרגיש את המתיקות של הדבש, מיד מזרים לו את האנדרלנין בגוף, כולו מתעורר, כולו. איך כתוב אצל שאול, אצל יונתן בן שאול, לקח טבל את קצה המטה אשר בידו בערת הדבש, וישם בפיו ויאורו עיניו, ואת אחת חזר לחיים. זה הדבש. המתיקות שלו מיד מרגישים אותה, מיד נהנים ממנה. ההנאה שלו מיידית של הדבש. אבל לעומת זאת, ההנאה שלו מוגבלת. בן אדם אוהב דבש. דבש זה טעים, זה מתוק, לוקח כפית, לוקח עוד כפית, עוד כפית. אבל פעם ראיתם מישהו יכול לקחת צנצן לדבש שלמה לאכול אותה? יש דבר כזה? אין דבר כזה. שלמה המלך אומר, דבש מצאת, אכול דייקה, פן תשבענו והקיא אותו. אי אפשר, תאכל יותר מדי, לחנק מזה. אוכלים כפית, 2 גמרנו, אי אפשר יותר מזה. אז זה חיסרון של הדבש, מעלה שלו שמיד נהנים ממנו. חיסרון אי אפשר הרבה, מה לעשות? אבל לעומת זאת, הזהב, אדם רעב, עייף, צמא, יביאו לו כיכר של זהב, כך תאכל, יכול לאכול, ימות ברעב עם הזהב הזה. מה יעזור לו הזהב? ההנאה של הזהב היא לא במקום, אין בה. יש לזה ערך גדול. אתה יכול לקנות בזה 1000 מסעיות של דבש, אבל הזהב כמות שהוא, אי אפשר ליהנות ממנו. לעומת זאת, פעם ראית מישהו שיש לו זהב, הוא אומר די מספיק, אני לא יכול יותר, די, יותר מדי. אחד לוקח את אשתו, רוצה לקנות את התכשיט של זהב לכבוד החג, אז הוא שם את זה על המשקל, נבהל, זה כבד. הוא אומר לה, אולי ניקח משהו יותר דק, שלא ילך כבד מדי. לא, כבד, תביא עוד אחד גם כן, לא יהיה כבד, אין בעיה. למה? הזהב, המעלה שלו, כמה שיש לו עוד, רוצה עוד ועוד, לא מכביד עליו, לא כמו הדבש, שאי אפשר לסבול אותו יותר מדי. אז הנה ראינו, הדבש יש לו מעלה וחיסרון, הזהב מעלה וחיסרון. אומר דע לך, התורה הקדושה, אומר דוד המלך, הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונוצופים. יש לו גם המעלה של הזהב, וגם המעלה של הדבש. מה? אדם בא, שומע שיעור מהרב גמליאל, ישר, לקק את האצבעות, איזה שיעור, איזה פירושים, איזה חידושים, איזה תענוג. לומד, ישר נהנה. בא לישיבה, שומע איזה שיעור יפה,
איזה קושיה טובה, איזה תירוץ נפלא, תענוג, מים קרים על נפש עייפה, מתוק מדבש. אבל מה תגיד, אם זה כמו הדבש, שההנאה שלו מיידית, אולי אי אפשר יותר מדי, אי אפשר, זה מכביד יותר מדי ללמוד, לא, זה כמו הזהב, כמה שיש לו עוד, רוצה עוד ועוד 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 ועוד. תראו רבותיי, מי רודף הכי הרבה אחרי הזהב והכסף? זה שיש להם הכי הרבה. תיקח אחד עני, יש לו 20 שקל בכיס, הוא רק מחפש שיהיה לו עוד 20 בשביל להשלים לארוחת ערב, יש לו רק את הפיתה, רק שיהיה לו איזה חומוס לשים ומספיק, זה מה שהוא צריך. אבל יש לו רגוע. אותו אחד שיש לו מיליארדים, הוא לא נח רגע אחד, למה הוא צריך להוסיף עוד מיליארדים ועוד מיליארדים? יש לו עוד, רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. אומר דע לך ככה התורה הקדושה. נחמדים מזהב, מי שזוכה ללמוד תורה, הוא חומד אותה כמו הזהב, כמה שיש לו עוד, רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. אחד שרק מתחיל ללמוד, עוד לא מרגיש את העריבות, את הטעם, את המתיקות של התורה, לא יודע להעריך את זה מספיק. לעומת שעה, יופי, מספיק לי. אבל תראו גדולי ישראל, אני פעם לקחתי יהודי אחד, לפני הרבה שנים, למרן, רבנו עובדיה יוסף עליו השלום, לקחתי יהודי אחד מכרמיאל, נסעתי איתו לבית של מרן, נכנסנו, בית גדול, אל הרב בית גדול, קומה שלמה. אמרתי לו, תסתכל על הצבע של הקירות. ככה אמרתי לו, תסתכל, אז הוא מסתכל, הוא אומר לי, איפה הקירות? יש רק ספרים, כל הבית. הסלון, המסדרונות, החדר שינה, כל הבית, ספרים, למעלה מ-25,000 ספרים. זה לא בית כנסת שזה חומשים כפולים, סידורים כפולים, כל ספר זה ספר. רבבות ספרים, וזה לא קישוט, זה ספרים שהרב ידע אותם, למד אותם, היה בקיא בהם. אחד כזה שיודע את כל התורה, נו, אז יש לו זמן עכשיו לצאת לפיקניק, לצאת קצת, לרעות בגנים, ללקוט שושנים. אני זוכר, למדתי בישיבה של מרן, עליו השלום, בחזון עובדיה, כמה פעמים באנו להזמין את הרב, לבוא אלינו לישיבה, בשביל איזה אירועים שהיה, היה הכנסת ספר תורה, היה סיום מסכת, היה כל מיני אירועים כאלה. אז אנחנו רוצים, זו ישיבה של הרב. אתם יודעים מה הרב היה אומר לנו? הוא אומר, תעזבו אותי, תנו לי ללמוד תורה. ואתם רוצים שאני אמות עם הארץ, אם אני אלך לכל האירועים האלה בסוף, ימות עם הארץ? אם היינו יודעים, אם אני הייתי יודע 10% מה שאני יודע, הייתי הולך לישון 70 שנה כמו חוני המעגל. הרב מדבר איתנו למות עם הארץ. כל התורה במוח שלו, אבל למה זה ככה? זה כמו אותם המיליארדרים, שיש להם מיליארדים, אבל אין לו דקה אחת פנויה. למה? שב תהנה. אבל הקדוש ברוך הוא ברא בטבע של האדם, כמה שיש לו, הוא רוצה להכפיל את מה שיש לו. ככה בתורה הקדושה. כמה שאדם לומד יותר, הוא מגלה, איזו תורה מתוקה, איזו תורה יפה, איזו נעימה. אני חייב ללמוד עוד, להשיג עוד ועוד ועוד. היה פעם, כשמרן עליו השלום, דיבר באיזו הזדמנות, איזו דרשה, על החשיבות של התורה. כמה תורה נעימה ומתוקה ויפה וטובה. אחרי השיעור ניגש אליו איזה יהודי אחד, לא היה חכם במיוחד, אמר לכבוד הרב, עכשיו דיברת שעה שלמה, כמה תורה יפה, מתוקה. אני רוצה להגיד לך, ישבתי פה שעה שלמה, ולא הרגשתי את מה שאתה מדבר, לא הרגשתי שזה מתוק. מה תגיד על זה? שמעתם? מה אתם הייתם אומרים לו לאחד כזה? אני הייתי נותן לו 2 סטירות וכל טוב שלום. אבל, בואו תשמעו מה מרן אמר לו. הרב אמר לו, תגיד לי, הדבש מתוק? אבל לא מתוק. אבל לא, מה אתה אומר? אחד לוקח כפית דבש, תשמע, זה מר, זה דבש מקולקל, הדבש הזה. מקולקל? אתה מקולקל, הדבש לא מקולקל. אף פעם לא שמענו דבש שהוא מתקלקל. רק מה? כנראה יש לך חום גבוה, אתם יודעים שיש לו חום גבוה, אין לו תיאבון, הוא מאבד את חוש הטעם. ולכן, אתה לא מרגיש את הטעם של הדבש שהוא מתוק. תיקח איזה אקמול 1-2, תוריד את החום, תחזור לך חוש הטעם, תרגיש את המתיקות של הדבש. ככה אותו דבר יכול להיות שאתה יש לך הרבה חום של יצר הרע, ואתה לא מרגיש את הטעם של התורה. לא נורא, תיקח איזה אקמול, תתחיל לקיים מצוות, תתחיל ללמוד תורה, ירד החום של יצר הרע, ואז תתחיל להרגיש בחזרה, איזה תורה מתוקה, איזה דבש, איזה יופי. זה זכות שאדם זוכה להרגיש
את המתיקות של התורה, אנחנו מתפללים על זה כל בוקר, בברכות התורה, מה אנחנו אומרים? והערב נא השם אלוהינו את דברי תורתך בפינו. נזכה שדברי התורה יהיו ערבים, לפעמים, אדם נמצא בישיבה, ולומד, זו תקופה כזאת לא כל כך נוחה, או חומר קצת קשה, או הרב לפעמים קצת לא מסביר כל כך טוב, או עייפות, או כל מיני סיבות כאלה של צערה, של דברים כאלה ואחרים, שרוצה להתבטל, הוא לא מרגיש את המתיקות של התורה, שידע, שזה לא יהיה כל הזמן. זו תקופה, תעבור אותה, תחזור לך בחזרה המתיקות. היצר הרע הוא מאוד מאוד מפחד, שאנחנו נרגיש פעם אחת, כמו שצריך את הטעם הטוב של התורה, אחר כך אף אחד לא יתייחס אליו בכלל. אז צריך לדעת, אתה תעבור את השלב הזה, תרגיש, אז לא לך שום קושי, הקושי הזה זה לא לכל החיים, תקופה קצרה, עוברים אותו, ואז חוזרים בחזרה, ממשיכים ללמוד ביתר שאת וביתר עז, בפרט, כמו שאמרנו בימים האלה, שאנחנו מתקרבים, ההכנה הזאת, בחג השבועות, זה לא סתם סופרים, עוד יום עובר עוד יום, כל יום שעובר אנחנו מתקדשים יותר, אנחנו ראויים יותר למתן תורה. איפה רואים את זה? אנחנו אמרנו בליל הסדר, יש פיוט שמה של דיינו, אתם מכירים את הפיוט של דיינו? אז תעזרו לי, כתוב שמה, אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיין. מישהו יודע להסביר את זה? זה לא מובן. מה? אילו קרבנו, אני רק רוצה להסביר למה זה דומה. מה אתם אומרים? יש אחד, אתם אוהבים גלידה? אתם לא יודעים מה זה גלידה? אוהבים גלידה. יש מישהו שלא אוהב גלידה? לא אוהבים גלידה. עכשיו בואו תשמעו. היה אחד, היה לו ילד אוהב גלידה, כמו כולם, אבל במיוחד. אוהב שוגע על גלידה. האבא ידע שילד אוהב גלידה, אמר לו, תשמע, אם אתה מביא לי מבחן הקרוב, אלו מבחן בגמרא, אם אתה מביא לי 100 במבחן, אני לוקח אותך לחנות של הגלידות, מביא לך גביע עם 10 כדורים, מה שאתה רוצה. אבל לא אין בעיה. ישב שבוע שלם, למד ביום, בלילה, מבחן 100, אבא. יפה מאוד, מה יפה מאוד? גלידה. אומר לי, יאללה בוא. לוקח אותו איתו, יש חנויות של גלידה, גלידריה. לקח אותו לגלידריה, לחנות של הגלידה, ואומר לו, בוא תראה, זה טעם תות, וזה טעם וניל, וזה טעם שוקו, וזה טעם פיסטוק, וזה טעם בננה, וזה מה עוד יש? זה טעם, כל הכבוד. מה? תעזרו לי. בקיצור, זה טעם קפה, זה טעם תה, זה. בקיצור, אמר לו, ראית? אמר לו, כן. אמר לו, בוא עכשיו נחזור הביתה. אמר לו, מה נחזור? עוד לא קנינו. אמר לו, תשמע, תגיד תודה שלפחות לקחתי אותך. יש אבא שבכלל לא לוקח את הבן שלו לגלידה. אני לפחות הבאתי אותך עד הגלידה. נו, זה חצי דרך. עכשיו נחזור בחזרה. מה? מי אמר שחייב לקיים את כל ההבטחה? הבאתי אותך עד הגלידה, ראית אותה, בוא נחזור. מה אתם אומרים על אבא כזה? אני שאלתי את הילד שלי. יש לי ילד בן 7. אמרתי לו, מה אתה אומר על אבא כזה? אמר לי, רשע מרושע. לא חשב פעמיים בכלל. מתבייש. היה יותר טוב שלא תביא אותי לגלידה. אתה מביא אותי, מראה לי, כל הרוק שלו יוצא, ואז הוא אומר, נחזור הביתה, ואומר, תגיד תודה שהבאתי אותך. מה זה? אז מה אנחנו אומרים בליל הסדר? אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה, תגיד תודה, זה גם טוב, בסדר. אתה הבטחת לנו בהוציאך את העם מצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. הבאת אותנו להר, לא תיתן לנו את התורה, דיינו, מספיק ראית את הגלידה, מה זה הדבר הזה? אלא ההבדל, אחד שהגיע לגלידה, יצא מהבית שלו, הגיע לחנות של הגלידה, יצא לו מזה משהו, מהדרך הזאת, שום דבר, כלום. הוא הרוויח משהו מהדרך, לא הרוויח כלום. עם ישראל, כשיצאו ממצרים, כל יום בדרך להר סיני, יצאו משער אחד של טומאה, נכנסו לשער של קדושה. יוצאים משער של טומאה, נכנסים לשער של קדושה. כשהגיעו למרגלות הר סיני, הגיעו לדרגה רוחנית עצומה, גבוהה מאוד. ולכן אנחנו אומרים, אילו קרבנו לפני הר סיני. לא אומרים אילו הוליכנו, הביאנו, קרבנו.
כשברוך הוא קרב אותנו אליו, והגיע אותנו עד הר סיני, אפילו אם לא היה נותן לנו את התורה, דיינו, זה גם היה דבר גדול. אחת כמה וכמה, שהקדוש ברוך הוא גם כן נהג בנו טובת עין ונתנו את התורה. ככה רבותיי, מדי שנה בשנה, יש את ההתעוררות, הערה של אותם הימים, וכל יום ויום שאנחנו מתקרבים לפני הר סיני, צריכים, לפני חג השבועות, צריכים להוסיף עוד משהו, עוד התקדמות בעבודת השם. יש במסכת אבות 48 קניינים שהתורה נקנית בהם, בתלמוד, בשמיעת האוזן, בשמיעת הלב, בכוונת הלב, יש שם 48 דברים. בישיבות יש מקומות, מה עושים? כל יום לומדים קניין אחד, קניין אחד, קניין אחד, יש 49 יום, יש 48 קניינים. ביום האחרון חוזרים על כל הקניינים, כדי שאדם יבוא, יהיה מוכן לקבל את התורה הקדושה. אם בא פתאום ככה, נכנס, נו איפה התורה שלי? יש לך איזה משהו, איפה נשים לך את התורה? הבאת איזה תיק, איזה מזוודה, איזה שקית אוכל, משהו, כלום, על מה נביא לך את התורה? יש כתוב בפסוק, צדק לבשתי וילבישני. מה זה לצדק? לבשתי? כבר לבשת, אז מה זה וילבישני? מסבירים מפרשים משל, למה הדבר דומה? היה אחד עני, שהוא היה מסכן לבוש, בגדים קרועים, בלויים, מטולאים, ערב חג, ראה איזה אדם עשיר ככה נכבד, ניגש אליו, אדוני, יסלח לי, אולי תקנה לי מתנה חליפה, תראי, אני לבוש ככה, זה לא נעים, תקנה לי משהו לחג, אני מבטיח את פתיחת ההיכל. אמר לו, אתה יודע מה, שכנעת אותי, יאללה בוא, לקח אותו לחנות, יוקרתית, חשובה, כך תבחר. הוא נכנס, בחר חליפה, משהו. טוב, נכנס, יש בחנות של הבגדים, יש חדר של הלבשה, תא הלבשה שמחליט, מודדים שם את הבגדים. הוא נכנס, כמה זמן לוקח למדוד חליפה? 5 דקות. הוא תקוע שם 10 דקות ועוד לא יצא. מה קורה לי? דופק לו, הלו, אתה צריך עזרה? אומר לו כן. הוא נכנס בפנים, מה רואה? שהוא מנסה ללבוש את החליפה החדשה על הבגדים הישנים, על החליפה הישנה. את החולצה, את המכנס, על הבגדים הישנים. אז עד שמצליח להכניס שרוול אחד, בכוח ככה, בא להכניס את השרוול השני בכוח, יוצא השרוול הראשון. ואז עוד פעם נתחיל להיאבק איתו, בקיצור לא מצליח. אבל אתה נורמלי. בשביל מה ביקשת ממני חליפה חדשה? בשביל להישאר עם החליפה הישנה, תזרוק אותה, את הבגדים המלוכלכים האלה, הבגדים הקרועים האלה, תלבש בגדים חדשים, ואז תראה שזה יבוא עליך מידה טובה. זה אומר, צדק לבשתי וילבישני. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה לזכות לקבל את התורה בחג השבועות, אבל בוא נראה אם אתה ראוי לכך. כמו שהזכיר הרב מקודם, אתה רוצה לבוא עם הבר מינן, הטלפון התמה הזה, לקבל את התורה, עם אותו הבגדים המלוכלכים, לקבל חס ושלום. התורה צריכה שהיא תבוא בטהורה גם כן. כמה שאדם טהור יותר, יזכה לקבל את התורה יותר. תורה מחפשת אנשים טהורים. לא סתם, אם לא, זה פחות. יכול ללמוד תורה, אבל פחות עושה רושם בנפשו. אדם, בשביל מה יעביר את הזמן שלו בדברים בטלים? הרב מקודם דיבר על העיתונים, אני אספר לכם סיפור, אני בדיוק נזכרתי, כשהייתי גר בכרמיאל, אז יום אחד, היה יום שישי אחד, אני עברתי ליד איזה קיוסק, ואני רואה מישהו, זה בעל הקיוסק, יש לו איזו עגלה כזאת, מריצה כזאת, ומלא עיתונים, סוחב את זה. ואומר, תגיד, לאן אתה לוקח את העיתונים האלה? הוא לוקח את זה לפח. תגיד, למה לפח? אתה לא מוכר אותם? הוא אומר, לא, זה העיתונים של אתמול, לא מכרתי אותם לפח. אמרתי לו, לפח, אבל העיתונים של אתמול. תמכור אותם היום בחצי מחיר, תעשה מבצע, אבל למה לזרוק לפח? אמר לי כבוד הרב, עיתון של אתמול לא שווה היום אפילו אגורה. אתם יודעים למה? כי התברר שהכל לא נכון. כל מה שכתבו, התברר שזה לא נכון. אז בשביל מה? אז אף אחד לא קונה אותו. ואז אני אמרתי, תשמעו רבותיי, בן אדם משקיע זמן לקרוא עיתון, לשמוע חדשות, בדברים שמחר הם לא חבל, אדם לומד משנה. המשנה הזאת נכתבה לפני 2000 שנה, עד היום היא אקטואלית. אתה קורא מה הרמב"ם כתב לפני 850 שנה, עד היום, כאילו היום ישב וכתב את הדברים. אתה קורא מה רש"י הקדוש כתב על התורה, לפני 900 שנה, היום כאילו כתב דברים, ועוד 1000 שנה זה גם יהיה אקטואלי עדיין. נו, אז איפה אדם משקיע? בדברים שהם חולפים, עוברים,
וגם כן משחיתים את הראש שלו, או בדברים קדושים וטהורים, שהם לדורות ולדורי דורות. כן, אני אומר, רבותיי, קודם כל, אני רוצה לברך את כל המארגנים והיוזמים, יישר כוח, זה דבר חשוב מאוד. כתוב כינוס לצדיקים, הנאה להם והנאה לעולם. יושבים יום שלם, עוסקים בתורה, איזה קידוש השם, איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא, לפני השם יתברך, שעכשיו יושבים, מתקבצים ביחד, ובדיבוק חברים, זה גם אחד מקנייני התורה, בדיבוק חברים יושבים ביחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. כמה זה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, במקום ללכת להסתובב בדברים של דברים מיותרים או דברים אסורים, יושבים ועוסקים בתורה. באמת יישר כוח לכל המארגנים, לכל הרבנים ולכל הציבור שבאו מכל הארץ, הבנתי שהגיעו ברוך השם מצפון, מדרום, אשריכם אשרי חלקכם, יהי רצון שתשרה הברכה בעמלכם, ותזכו בעזרת השם לעלות מעלה מעלה, בתורה וביראת שמיים טהורה, תזכו שיתקיים בכם כל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, בעזרת השם נזכה כולנו להגיע לחג השבועות מוכנים יותר, ולקבל את התורה בשמחה, ונזכה שהתורה תעשה גם תשמח בנו, וגם אנחנו נשמח בתורה, כמו שכתוב, נגילה ונשמחה בך. לא רק שאנחנו נשמח בתורה, גם התורה תשמח בנו חזרה, שאנחנו נהיה ראויים בעזרת השם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, תזכו ברכה והצלחה בכל מעשי ידיכם, אמן ואמן. Hedi musu arapa kino itana ya zo phat pang su so mehin ne serading asifra ba he so azole khokme motse ta tora akino ta ya zo he temi tv na khat tevria raf mir koen aha araf מחכים לך שם הילדים. Hun also mir gehen kommen viele Hamster. Ni la tumchun nungzu ibo ni la tumchun Zion. Asang ahung no beso.
hay lên không đuổi vui này biết tiền cái cậu đó không rõ thật là đi الأسمدة كلهم בפנים